היי לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון. אז היום אני בלוק טיפה שונה, מה אתם אומרים? עשיתי קצת בייבי ליז, ממש אהבתי, האמת, איך שיצא. תגידו לי למטה אם אהבתם או יותר וחלק. טוב, למי שפה בפעם הראשונה, אני לרה, והיום אני אעשה לכם סרטון של מה בתיק שלי. האמת שזה התיק שלרוב אני חורשת עליו ביום יום, גם בגלל הצבע שלו, הוא שחור, הוא מתאים לי לכל, וגם בגלל הגודל, הגודל מושלם, ואני יכולה להכניס לפה באמת את כל הדברים שאני צריכה ביום יום. אז זה תיק של החברה קמליה רומא, זה אתר איטלקי, זו חברה איטלקית, אני הזמנתי את זה מהאתר שלהם לארץ, ואני מתה על התיקים שלהם, אני רוצה להזמין עוד, עדיין לא יצא לי, אבל אני בהחלט אעשה את זה, כי התיק נשמר מצוין והוא באיכות מעולה. אז יאללה, נתחיל, אני אראה לכם מה יש לי בתיק. אז קודם כל, כמובן, ארנק. אז זה הארנק שלי, הוא בצבע כסוף, הוא של מייקל קורס, ו... בפנים יש לי את כל מה שאני צריכה, יש לי פה כסף, כרטיסים, תעודת זהות. בערך זהו, כאילו מה שיש בארנק, אתם יודעים. אז זה הארנק שלי, שתראו, זה כבר הצבע של המייקל קורס, נהיה חלודה. אז נראה לי שאני צריכה ארנק חדש, זה הזמן, וזה התירוץ. אז קודם כל ארנק, מטען, תמיד יש לי מטען איתי, כי אנחנו לא יודעים לאן היום יוביל אותנו ואיפה ניתקע ואיפה נהיה, ותמיד טוב שיהיה מטען. הדבר הבא, כמובן, אוזניות. אני מאלה שעדיין לא השתדרגו לאיירפודס והאוזניות שלהם נראות ככה, וכל פעם אני צריכה להתחיל להוציא אותה מכל הסיבוך הזה. אני גם מתנהלת בתחבורה ציבורית, אז אני תמיד צריכה אוזניות, צריכה, רוצה שיהיה לי אוזניות, לשמוע מוזיקה ולא לשמוע את כולם מסביב. הדבר הבא זה כמובן רב-קו. זה תמיד עליי, כי כמו שאמרתי, אני משתמשת בתחבורה ציבורית, אבל לא לעוד הרבה זמן, כי אני בדיוק מחפשת לקנות רכב. אז תאחלו לי בהצלחה. בקבוק מים, במיוחד בימים החמים, תמיד אני חייבת לבקבוק מים. אין צורך לפרט יותר מדי. קרם ידיים גם תמיד חשוב שיהיה, כי יש, מה זה יובש לפעמים, ויש את ההרגשה הזאת שוואי, אני חייבת קרם, אז תמיד טוב שיהיה. זה קרם של ויקטוריה סיקרט בקטן, אז זה ממש ממש נוח. ו... פינצטה, פצירה. זה גם חשוב, כי אני לא יכולה לסבול אם נשבר לי חתיכה מהציפורן, ואז זה נתקע בבגדים, בדברים, זה מציק. אני חייבת שיהיה לי פצירה איתי, שאני אוכל לפתור את המצב כמה שיותר מהר, אז זה הפצירה המושלמת הזאת. ואני אראה מה עוד, יש לי פה בושם. זה בושם כזה בקטן, וזה ממש ממש נוח. זה בושם שאחותי הכינה לנו כמתנה במסיבת רווקות שלה, וזה הדבר הכי טוב ונוח שיש לי, כי זה קטנצ'יק, יש לזה ריח מצוין, היא כאילו, מי שמכינה את הבשמים, היא מרכיבה את זה לפי התכונות שלה. עכשיו היא מלאה לפני זה שאלון, אז היא מרכיבה את זה לפי מה שמתאים לך, ו... זה מתאים לי בול, אני מתה עליו, מרוצה ממנו, כאילו באמת ריח מושלם, ממליצה בחום. זה גם מתנה ממש מקורית לדעתי. אז זה ממש נוח שזה בקטן, ואני שמה את זה בתיק, אם אני צריכה אני מוציאה. ומתבשמת לי. טוב, הדבר הבא זה המשקפי שמש שלי עכשיו בחודשי הקיץ. אז בתכלס לרוב זה המשקפיים האלה של סלין, שאני מתה עליהן, חורשת עליהן. לפעמים אני כן מחליפה למשקפיים אחרות, אבל זה ללא ספק הפייבוריט שלי. הן גם נוחות, גם מתאימות להכל, ומושלמות.
בדרך כלל יש לי גם משקפי ראייה, אבל שכחתי אותם אצל אחותי, אז אני קצת לא יכולה לראות טלוויזיה וכאלה. טוב, הדבר הבא, כמובן, איך לא, זה הטלפון שלי. אני עם אייפון 8 פלוס שאני מתה עליו, יש לו מצלמה מושלמת ומתה על הטלפון הזה. זה הקייס שלי, של קיילי ג'נר. והאייפון, אז כמובן תמיד איתי, גם כשאני בלי איתי. כולנו מכורים, אין מה לעשות, אני מודעת לזה, אני מכורה. זה דבר אחרון חביב שגם תמיד יש לי בתיק, זה מראה. כי חייב מראה, זה הכי נוח. אז מראה פשוטה שלי ברושה, יש לי פה. זהו בעצם, זה כל הדברים שיש לי בתיק ביום יום, זה הדברים החיוניים שאני צריכה. אז עוד פעם, זה התיק שלי וזה מה שיש בתוכו. אני מקווה שנהניתן מהסרטון. זהו, אני מאוד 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 אשמח שתירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון ותעזרו לי להגיע ל-2,000 מנויים. אני קצת רחוקה משם, אבל לא ממש. אז אני אשמח שתעזרו לי, שתעשו לייק לסרטון ותקדמו אותו, וכמובן שתשאירו לי תגובה למטה. אני אוהבת אתכן, ושיהיה לנו המשך שבוע מעולה. ניפגש בסרטון הבא. ביי!